בוא נדבר על המחזירים בתשובה. מי המחזיר בתשובה שהכי מעצבן אותך? ולמה? הרי כולם אידיוטים בעיניך, אבל מי הכי ככה... הכי אידיוט? תראי, הכי טיפש זה אמנון יצחק, ללא ספק. הוא... כאילו הבן אדם הוא מאוד מאוד טיפש, הוא מאוד מתוחכם, אבל הוא טיפש באמת. עכשיו אני מודה הוא הכי מרגיז אותי פשוט כי הוא מרגיז כן הוא כמוני במובן הזה הוא יכול להטריף גם אותי וגם אחרים אני חושב שהאנטי ציוניות שלו היא באמת מוציאה אותי היא משקשקת אותי לגמרי השנאה שלו למדינת ישראל היא זה משהו שבאמת מטריף אותי. כאילו זה נגיד מבחינתי אנשים כמוהו וכל מיני לא יודע שוברים שתיקה הם מבחינתי בדיוק באותו מילייה זאת אומרת מבחינתי. יודעת, אם, אם אי פעם חס וחלילה יחזירו את יהודה ושומרון אז שידאגו גם להחזיר אותם ביחד. אבל מי תכלס יש עכשיו את יוסי מזרחי שהוא הולך להיות בסרטון הבא של הארס. ש... אגב איחולי סרטן הנה בן אדם שבאמת מגיע לו את הרע שברע אין אין משהו רע שלא מגיע לבן אדם הזה זה. כל אחד מכם עכשיו יכול לעשות רשימה של 100 דברים רעים. כולם מגיעים לבן אדם הזה וגם זה לא מספיק. <אח> הוא חלאה אמיתית הוא חלאה אמיתית הוא. מי, מי הניצול של טמטום וחוסר הבנה של אנשים. עיוות של היסטוריה עיוות של מדע. אה, הוא, הוא אחד מה... אני חושב שהוא ממש הוא מסמל את, ה, את, ה, את העידן המודרני הרבה יותר מכל השאר. כל השאר הרי באו מתקופה אחרת. הם זכו לפרסום בתקופה הזו עם דיגיטציה עם האינטרנט וזה אבל הם באו מלפני. הוא כבר הוא של היום הוא תוצר של הוא זוועה אמיתית. אבל אם יש מישהו שאני חושב שהוא דווקא נגיד אני, אני אני הדעה שלי קצת משתנה כל כמה זמן תלוי כמה סרטונים אני רואה של כל אחד מהם. אני, זמיר כהן הוא נורא בעייתי כי הוא הוא לוקח את המדע ומעוות אותו. זה אני מאוד מאוד לא אוהב כאילו. אני, אני עדיין לא בטוח מה יותר גרוע לעוות את המדע כמו זמיר uh, כהן או לחלוטין להגחיך את המדע כמו נגיד אמנון יצחק ועכשיו הזבלול הקטן הזה. Uh, <אנ> <אנ> בסופו של דבר זה טריפה זה נבלה בתכלס אלא אנשים שהם מסוכנים לקיום של מדינת ישראל אנשים שמסוכנים לקיום של חברה חופשית מערבית אנשים שמסוכנים לedge הטכנולוגי שיש לנו ליתרון הטכנולוגי והאיכותי שיש לנו על פני האויבים שלנו וברוב העולם האנשים האלה הם כולם ביחד. בסופו של דבר חלק מאותו גוש חרא, זה לא... אז נגיד החרא הזה טיפה יותר יבש, זה טיפה פחות, בסופו של דבר זה אותו חרא. אתה מתנגח בהם הרבה בסרטונים של הארס, יצא לך ללכת הרצאה פרונטלית של אחד מהם לנסות להתעמת איתם? לא. No. למה? אין בשביל מה, אין בשביל מה. היא הרבה יותר בקטע של פרונטלי זאת אומרת שיש חילופי דברים אז אני רוצה עם מישהו שהוא לא אידיוט. רוצה עם מישהו שאני יכול לנהל איתו. כאילו אין לי בשביל מה את יודעת אם אם המטרה היא לדבר לאנשים מעבר למסך אז בשביל זה אחלה יש לי סרטונים אז אני אעשה את זה בסרטון אין בשביל מה. אם המטרה שלי היא ליצור איזשהו שיח שאני יכול בעזרת השיח הזה לשכנע מישהו מצד שלישי. אז אני צריך מישהו שאני יכול לייצר איתו שיח. עכשיו, אמנון יצחק פשוט אידיוט, אין, אין לנו שום יכולת לתקשר, הוא כל כך... כאילו אין, היכולת שלו בכלל לנהל איתי שיחה היא מוטלת בספק. כן? הוא לא יכול, אני לא, אני לא צוחק, הוא לא יכול לשמוע, הוא לא יכול להגיע לרמה הזו. אה, זמיר כהן טיפה יותר מתוחכם, אולי הוא יוכל, פאנגר ואני נריץ צחוקים ביחד, אני לא יודע. אם יוסי מזרחי זה יגיע למכות זה לא יעזור לאף אחד אז אני מעדיף נגיד אם הייתי יכול נגיד הרב שרקי מישהו כזה זה מישהו שהייתי אומר תביא אותי אליו פרונטלית ואני מוכן לעשות איתו איזשהו שיח היה עוד איזה אחד והוא הפסיק כבר הוא. דוקטור לכימיה אני חושב אני לא יודע אם הוא עדיין פעיל בתחום אבל בכל זאת יש לו כאילו זה לא בן אדם בלי ידע בכלל. אמנם הוא, הוא קצת אידיוט עדיין ענבל ענבל צבי ענבל אני חושב. אז זה אולי מישהו שהייתי יכול אה, להגיע איתו לאיזשהו אה, שיח נגיד ולנסות לדבר על דברים. אבל לא עם אלן אין, אין בשביל מה המקסימום שיקרה שם זה שאני אקבל דקירה מאחד מהבבונים שלהם. זה לא... זה, ולא שאת יודעת אם הם באים לחפש אותי כאן אז בסדר יאללה קרה אבל אני לא, אני לא צריך ללכת לרדוף אחריהם. קיבלת איזה פניות <כמו>... מהם או שזה רק מהשגחים שלכם? מה זאת אומרת <אז> מהם ישירות? הם מכירים <אז> את הסרטונים שלך כל ה... אולי, אולי חלק מהם מכירים אולי חלק <אז> לא אין לי אין לי מושג לא יודע. מעניין. אם אם אמנון יצחק ראה את הסרטונים שלי הוא בטח צחק מחלק מהם לפחות. אומר לך גם אומר אותם דברים. אינטרנט זה טומאה? נכון, בטח יש לו אינטרנט קשר. לא, לא יש, לא יש, יש לו אייפון. לא מותר. אבל בטח כשר, לא יודע. מה שכן, לגבי... למה אני מניח שאמנון, נגיד, אם הוא יראה סרטון שלו יצחק? בגלל שכשאני רואה סרטונים שלו גם אני אצוחק. כאילו, הומור פיפי קקא, יש לנו הומור פיפי קקא דומה בקטע הזה. שתינו בטח... כאילו שתינו אוהבים סרטי בורקס בוודאות, אין, ברור לי שאני והוא נגיד נורא דומים בקטע הזה, אז בטח נצחק לפחות. אתה חושב שאתה שונה מכל הרבנים האלה שמנסים לחזור בתשובה, הרי זה אנטי כזה עליהם, ואתה כאילו מנסה... כן, את אני דבר. אינטליגנטי, אני חכם. זה חחד. השוני. אני אינטליגנטי, הרבה יותר מהם, אין לי בכלל שום צל של ספק בזה, באמת, אין לי, יכול להיות שתביאי לי מישהו ואני אגיד לך, תביא לי את אומן וזה אז אני יותר אז הוא הרבה יותר חכם ממני בסדר אבל מאלה מהמחבטים האלה אין בכלל אין בכלל ספק שהדברים שאני יכול להבין בשעה לעומק ייקח להם שנים של לנסות בכלל לתפוס אולי. או היכולת לחקור וכל מיני כאלה. ודבר שני כל מה שהם תומכים בו וכל מה שהם חותרים אליו הוא. נגד החופש של בני אדם ואני בעד החופש של בני אדם וכל מה שהם קוראים לו זה לחזור אחורה לעידן חשוך ומפחיד וכל מה שאני קורא לו זה להסתכל קדימה אל האור ולצעוד כמו שצריך לעבר עתיד שיכול להיות מאוד מאוד מבטיח כל עוד אתה מוכן להסיר ממך את השלשלאות המבחילות האלה של כל מיני אמונות טפלות ולחשוב ש... כן, יהודים אין להם, למי שהוא לא יהודי אין לו נשמה או כל מיני... צריך לשרוף כנסיות, לא יודע, כל הדברים ההזויים האלה. בת של מלך לא מזדיינת עם ערבי, אין לי מושג מה... כל, ה, כל השטויות האלה, כאילו, אחרי. מי ש... אל, זה מה שבסופו של דבר הם קוראים לו, הם קוראים לו ל... <coughs> הם קוראים בסופו של דבר ל... לכינון של משטר דיקטטורי, בין אם זה מדינתי או לא, זה לא משנה. יש מישהו והוא יחליט עבורך, והוא יודע יותר טוב ממך, ויהיה משטרה שתכפה את החוקים, ומי קבע את החוקים? <coughs> הוא קבע את החוקים. ומה ה-say שלך בעניין? כלום. ואיזה חופש יש לך, אין לך חופש, חוץ ממה שאנחנו אומרים לך. זה, כל האידיאולוגיות האלה, כאילו מבחינתי, לא, אני לא רוצה להשוות בין נאציזם לבין זה, כי, כי אלה תורות שונות עם זה, אבל בסופו של דבר הם כולם אה, תורות סמכותניות, שהמטרה שלהם זה לגזול חופש מהבן אדם, ו... כל תורה שהיא כזו, בדרך כלל מסתיימת בדברים לא טובים לבני אנוש.